שלום, כאן דוקטור גלעד שמיר מאתר YouInGame. בסרטון הזה נראה את הסבר על האתר ועל תוכנית חשיבה מחשובית לבתי הספר היסודיים, בדגש על ההתאמה למגזר החרדי. אז מהי חשיבה מחשובית? זה סט מיומנויות להגדרה ופתרון בעיות. אפשר לראות בצד שמאל את המיומנויות השונות ואת התהליך שעוברים התלמידים כדי להתמודד עם אתגרים. הדרך ליישם את לימודי החשיבה המחשובית המומלצת ביותר היא דרך לימודי תכנות, וזה מה שאנחנו עושים באתר YouInGame. התוכנית בנויה באופן מודולרי, מותאם לגיל, ומספקת למורים ולתלמידים את כל הכלים הנדרשים להצלחה, כולל מצגות, סילבוסים, תרגילים, פתרונות לתרגילים, והכל באופן מונגש בצורה הנוחה ביותר. אז באזור הכשר של אתר YouInGame אפשר למצוא 3 תוכניות לימוד, שבכל אחת מהן יש את החומרים לתלמידים וחומרים נפרדים למורים. התוכנית השש-שנתית כוללת הפרדה בין השכבות השונות, כשבכיתות א'-ב' מתמקדים ביסודות, שזה עם סביבת סקרץ' ג'וניור, בכיתות ג'-ד' בסביבת קודו, ובכיתות הגבוהות יותר ה'-ו' בסביבת GameMaker. כל הסביבות האלה זה סביבות שמתקינים אותם על המחשב, וכדי להפעיל אותם לא נדרש אינטרנט. חשוב לנו מאוד שלמורים יהיה קל ופשוט, ולכן אין צורך להכין תכנים, אין צורך להדפיס ואין צורך במערכת LMS. ההתאמה למגזר החרדי היא מלאה, אם זה באישור המחוז החרדי, אגף ספרי לימוד והמסננים השונים. אנחנו מודעים לזה שתמיד אפשר עוד לשפר ולהשתפר, ולכן ככל שיהיה צורך לבצע איזשהם התאמות נוספות, אנחנו נעשה זאת בחפץ לב, בהתאם לבקשה שלכם. כאן הפרטים לרישום. שם הספק שמיר ייעוץ והדרכה, שם התוכנית בגפן זה חשיבה מחשובית ליסודי, מספר תוכנית 50384. אפשר להזמין גם דרך מכרז התוכן כמנוי תוכן דיגיטלי. מוזמנים ליצור איתנו קשר בדואר האלקטרוני contact@youngame.co.il. תודה רבה.